אנחנו שלחנו את גלעד שליט לקרב, ואנחנו חייבים להחזיר אותו הביתה. הקריאה שיוצאת מכאן היום, האנשים שהגיעו להנה היום, כל אלה משדרים עוצמה גדולה. העצרת כאן היום איננה רק לגיטימית, היא מופת של דמוקרטיה בריאה, דמוקרטיה בקבוצות של אזרחים מנהלות שיח ודיון מתמשך עם נבחרי ציבור בנושאים שהם בנפשו של הציבור, שהם בנפשנו. המחויבות שלנו, של ממשלת ישראל, של צה"ל וגם של כל החברה הישראלית כולה, לא לנטוש את גלעד, להילחם למען שחרורו, היא במהות הזהות שלנו כישראלים. הסולידריות שלנו עם הוריו היא תמצית סוד יתרוננו כאומה חזקה. דמוקרטיה שבה הצהרות מבטאות חולשה, דמוקרטיה שבה נרמז שאמירות ציבוריות מזיקות לאינטרס הלאומי, דמוקרטיה שבה הכיכר ריקה מקבוצות של אזרחים שמבטאים את רצונם, היא דמוקרטיה חלולה, אם יורשה לי לשאול את הביטוי.